עשית פעם דיאטה? וואו. פעם אחת? כן. דיאטה, מתי פעם ראשונה? זה קל. גיל 15, שומרי משקל. פעם ראשונה שאני זוכרת, אני חושבת שהייתי בכיתה ז'. 12-13 אני חושבת. אמא שלי הייתה בדיאטות, הרבה דיאטות בהרבה שנים, אז ניסיתי לחכות אותה, הגעתי לדיאטה שאני אוכלת 3 תפוחים ביום. בואי נגיד שהיו תקופות שהורדתי משקל. דיאטה, קשה לקרוא לזה, אני לא רוצה לקרוא לזה אף פעם. בטח זה היה בכיתה ד' או ה'. הלכתי עם אמא שלי לדיאטנית. לאמא שלי היה מאוד חשוב. הכניסה לנו לראש להיות יותר רזה, זה טוב. עוד קצת יותר רזה, זה עוד יותר טוב. הייתי בשומרי משקל, הייתי במירי בלקין, הייתי בחלי ממן, סטודיו C, הייתי אצל דיאטנית אחרת, הייתי במקום של 1, 2, 3 דיאט. כל ביס שהכנסתי לפה היה מחושב מאז שאני זוכרת את עצמי. לא הייתי מרוצה אף פעם מאיך שאני נראית. בקיצור, בתור ילדה ובתור נערה, תמיד הגדרתי את עצמי לפי אחרות. כשאנחנו רואות מישהי אחרת, זה ישר מהדהד לנו את עצמנו. אני מתחילה להגיד זה יפה ולא יפה. אצלה זה בדיוק, הרי זה כל הזמן מהדהד את שלי. וואו, זאת נראית פצצה, ואני לידה כזאת נחבאת על הכלים ונשארת בצל שלא יראו, שלא יסתכלו, כי היא זו שמקרינה והיא נראית טוב ואני לא. תמיד באה מהשוותיות לדעתי. תמיד. כשהייתי שמנה לא היו לי חברים, ולא אהבו אותי. אבל כי אני לא אהבתי את עצמי, ולא הייתי פתוחה לעולם, אז איך יהיו לי חברים? אצלי זה התקשר בקו ישיר, ואם אני רזה אז אוהבים אותי. עכשיו זה גם משפיע על כל ה-well-being שלך, על המצב רוח, על ההתנהלות, גם ככה לא סבלתי מעודף ביטחון, אז עוד יותר הייתי נחבאת אל הכלים. אני אגיד את האמת. אני אף פעם לא הרגשתי פרגון מאמא שלי על הגוף שלי. אף פעם לא. אולי זה כמו... אפשר להקביל אותו קצת אולי ליחסים עם אמא, שזה היחסים הכי מסובכים שיש בחיים לבכורה ולאמא, של אהבה וכעס ושנאה ואחדות וחיבור ופירוד, זה גם עם הגוף. אמא שלי עומדת מול המראה, אומרת, אוי, אני שמנה. אומרת לי, את השמנת? את עלית במשקל? אבא שלי לבשתי איזה ג'ינס בגזרה גבוהה, שהיום זה שיא האופנה. זה לפני 20 שנה, והוא אומר לי, לימור, התחת שלך גדול. הייתי רוצה ללכת כזה עם ג'ינס קצר או מכנסיים קצרים לטיול בשנתי בתיכון. תמיד אתה אומרת לי, מיכל, אבל הגוף שלך יותר, פה את רזה ובירכיים את מלאה, אז תשתשי, תלכי עם ארוך. פעם אחת באתי ולבשתי איזו חזייה שהיה לי לא טובה בכלל, כי כאילו הרבה שנים הלכתי עם חזיות שלא טובות לי, ואמא שלי אומרת לי, תרדי במשקל, החזה שלך ירד. אין קשר. אז התחיל אצלי, אתה יודעת, מסע של שנאה עצמית. עכשיו, גם אמא שלי, לא בכוונה, גם אמא שלי אישה קטנה, רזה, עם טליה צרה, ירכיים רחבות. כנראה גם היא ספגה מאמא שלה. בגיל 11 כבר היה לי חזה וגוף נשים מפותח, הייתי כאילו, קיבלתי מחזור כבר. והמדריך בסטודיו לריקוד אמר לי, זילבר, את שמנה. כל כך הרבה שנים כעסתי עליו, והתעללתי בו. ושנאתי אותו, וכאילו, אתה בכלל לא קשור אליי, מי אתה גוף? התקבלתי למגמת תיאטרון, ובמגמת תיאטרון היה, את יודעת, אני התחלתי להיות מודעת לעצמי, איך אני נראית, איך אני על במה, מה חושבים עליי. אמרתי, יאללה, בא לי לעשות כזה דיאטה, להצטרף לשומרי משקל, חברה שלי אמרה לי, יאללה, תבואי, וזה התחיל מושלם. קישואים מעודים, חזה עוף, 3 כפות אורז, הכל היה מדוד כזה, הייתי מדויקת, מושלמת, רזיתי בול, 7 קילו. והתחלתי להתאהב ברזון, והרגשתי שיש לי שליטה על החיים שלי. אמא שלי לא ידעה מה לעשות, כי היא רואה שהבת שלה הבכורה הולכת ומשמינה, והיא גם רואה, זה לא שאני משמינה מנחת, אני משמינה מעצב. אני יושבת מול הטלוויזיה ואוכלת, כאילו, לא כיף לי, היא רואה שאני גם סובלת. והיא לא ידעה מה לעשות, היא לא ידעה להתייחס לזה, לא להתייחס לזה. פתאום את באה לבית ספר אחרי החופש הגדול, נכנסתי לכיתה, דפקתי מכנס של הכוסיות של הג'ינס, אז כן נכנסתי מכנס גפרורים, הרגשתי מלכת העולם, מיכל, איך רזית, וואו, והכי חתיך המוזיקאי של הכיתה התחיל איתי, וכאילו, הרגשתי בעננים. אז
הם הזמינו פיצה ולא הרשיתי לעצמי. כי אמרתי, לא, את עושה שומרי משקל ומחר יש לך שקילה. את לא לוקחת את המשולש פיצה, אני לא משלחת. חזרתי הביתה, 2 בבוקר מורעבת. פתחתי את המזווה והתחלתי לאכול פריחיות עם קוטג' ודבש ושוקולד השחר. עד שבגיל 15 כזה, חברה אמרה לי, יש לי קסם. את יכולה פשוט לאכול ולהקיא. אז כאילו, את אוכלת, אבל זה לא נספר בקלוריות. זה היה וואו. עכשיו, הגוף שלי לא יכולה להכיל את זה. אז רצתי לשירותים ודחפתי אצבע כדי להתנקות. שאת יודעת מה זה לדחוף אצבע לגרון ולהקיא? זה התעללות. היו לי פה סימנים בכל של הקאה. ומאז אני בזה וברטלין, שזה פשוט לא לאכול בכלל. מה שאני זוכרת זה, אני אסור לי ללכת עם קצר ולנשום, כי יש לי יריחיים מלאות שתופסות מקום. ועל זה שאת תופסת מקום, נו, תטשטשי, תצטמצמי. כשמצמצמים באוכל זה מצמצם את הנשיות. כי אז את רוצה גוף, קצת רוצה להיות בן. אני רציתי להיות עם תחת קטן, רציתי להיות מידה 34, להיכנס למכנסיים של גריפ שלא הצלחתי להיכנס אליהם בקושי גם במידה הכי גדולה. לא הייתי שמנה, אבל הרגשתי ענקית. אני חושבת שכל שאלת הנשיות אצלי תמיד שם, איכשהו. נשיות זה דבר שמאיים. אם היא באה too much. נשיות זה דבר שמאיים, מיניות של אישה זה דבר שמאיים. אני חושבת שזה כל הזמן איזה סיפור עם קבלה ומבט החוצה לנשים אחרות וחזרה פנימה. כל הזמן יש את המקום הזה. אני זוכרת, היה לנו כזה חולצה, הייתי הולכת עם חזייה שראו ככה. גזרנו, היה מודרני לגזור אותה, וראו את החזייה שלי, ואבא שלי אמר, מה את הולכת ככה? זה נורא זנותי. גזרתי את החולצה. אני זונה. עד היום, אם אני הולכת עם משהו חשוף, תמיד יש את הקול הזה של אבא שלי שאומר, מה, את שרמוטה? ככל שאמרו לי יותר שאני שרמוטה, או מישהו סיפר לי שכתבו בשירותים, מישהו אידיוט כתב בשירותים, כאילו, והוא בא וסיפר לי את זה, היום אני יודעת, בתיכון, אז התכווצתי. לי אישית הייתה חוויית נשיות מאוד גרועה. בכלל, יש לי איזו תחושה שמרגע שהפכתי להיות אישה, אני צריכה להיענש על זה. אני חושבת שיש, במיוחד בחברה הישראלית, דאבל סטנדרט מאוד מאוד קשה כלפי מיניות, במיוחד מיניות נשית. גבר הוא זיין והוא דופק והוא כאילו יכול לג'נגל אותן במקביל, ואישה תמיד תהיה שרמוטה ומופקרת וזונה. פעם אחת השארתי את התחבושת מהמחזור כאילו בטעות פתוחה באמבטיה. אבא שלי התקשר אליי, צורח עליי בטלפון, בואי הנה מהר, הייתי אצל חברה שלי. אמרתי לו, מה קרה? את השארת תחבושת מדממת, איך את לא מתביישת? כאילו שזה שיא הנשיות, הדם של המחזור. ואז גם הבנתי שוואו, כאילו כמה זה קשוח להיות אישה, כמה את משלמת על זה בדם תרתי משמע, וכמה גם עוד כועסים עלייך על זה כאילו. ואז הגיע גם המפץ הגדול, נקרא לזה ככה, הסרטן. והוא הגיע למקום הכי נשי שיכול להיות, שזה השד. ואת כולך חשופה, ומסרטטים עלייך, והמנתחים הם גם גברים, והולכים לשנות לך את הדבר אהבת שהיית רגילה אליו, שהיית גאה בו, וזה חלק מנשיות. איכשהו נסיבות החיים הובילו אותי להיפרד מאיבר שלא רציתי להיפרד ממנו. ולא רציתי להיות ללא שדיים, אבל נסיבות החיים הובילו אותי למקום הזה. היה ברור לי שזה משהו שהוא לטובתי, כי אני כדי להוציא את זה מהגוף שלי. אבל התחושה היא לא פשוטה. התחושה היא תחושה באמת של סוג של אונס. היה לי לא קל להיפרד משדיים שאני הולכת איתם הרבה שנים, ושדיים שבעצם הם סוג של איזה סמל של נשיות, של אימהות. לקח לי הרבה זמן להצליח להתבונן בשד, ועוד יותר זמן לגעת. לא היה פשוט לי להראות אותם לבן הזוג שלי. הרגשתי שיש איזשהו מצב שבו אני חייבת להציל את עצמי, להישאר בחיים. זאת חוויה שלא
לא פשוטה. להרגיש שיש לך סוג של דפקט.